איכשהו לשחק עם השאלות גם. ולטיפ הראשון, פרו-טיפס, זה הסשן הראשון. ועכשיו לטיפ הראשון. Application Structure Best Practices. זה נושא שדיברו עליו הרבה, אני מניח שרובכם שמעתם עליו או ראיתם. היה חשוב לי בכל זאת להביא אותו ועוד ראשון, כי זה נושא חשוב מאוד, ורציתי להראות איך אנחנו בסופרסוניק, לאיזה כיוון אנחנו לקחנו אותו. אז נתחיל במציאות ובבעיה בעצם, באתגר. ברוב הדמויים והטוטוריאלים אנחנו רואים את הדבר הזה, שזה folder by type, שבעצם מחולק לקונטרולרים, דירקטיבים, סרוויסים וויוז. זה נראה מאוד נחמד, זה מאוד נחמד ב-to-do MVC ובכל הדוגמאות הבנאליות. כשהאפליקציה מתחילה לגדול, מקבלים קבצים מאוד מאוד גדולים, עם הרבה מאוד קוד, שהדבר הראשון שמאוד מאוד מתבטא בזה, זה שקשה מאוד למצוא את מה שאתה מחפש. אתה רוצה למצוא קוד, אתה צריך להתחיל לחפש אותו בקבצים מאוד גדולים. בעיה נוספת זה מרג'ים, אם עובדים כמה מפתחים על אותו קוד, אז מתחילים מרג'ים קשים וכואבים. פתרון חלקי זה להתחיל לפרק בתוך התיקיות האלה את הקבצים, לתתי קבצים, אבל זה לא נותן לנו פתרון מלא. הפתרון שאנחנו משתמשים בו זה בעצם לעבוד לפי פיצ'ר, לפי קומפוננט. אנחנו ממש עובדים בקומפוננטות, כשכל קומפוננט יש לו את התיקייה שלו, שבפנים מוגדר המודול שלו, מודול משלו. הדירקטיב, אם יש לו דירקטיב, ה-HTML, הסרוויס, ה-CSS או SAS, פרשי ה-SAS, ואפילו הטסטים. את הטסטים אנחנו מכניסים פנימה לתוך המודול, ובעצם ככה יש לנו מודול ריוזבילי, שאפשר לקחת אותו ולהכניס אותו גם לפרויקטים אחרים. בואו נעבור הלאה. אנחנו נעשה זום עכשיו על המודול, בעצם על התיקייה, במקרה הזה זה הום. אנחנו רואים כאן שיש הגדרה של המודול, יש את הקונטרולר שמשתמש באותו מודול, את הסרוויס שמשתמש באותו מודול. את ההגדרה של המודול אנחנו שמים בקובץ נפרד, זה נוח. סתם טיפ קטן, לפעמים זה מבלבל, לא כולם יודעים, הסוגריים המרובעים זה סתר. במקרה הזה אין פה בעצם dependencies, אבל עדיין צריך לשים אותו. אם לא תשים אותו, אז זה הופך להיות גתר. זה מביא, זה ייתן לכם את המודול ולא יגדיר אותו. טיפ קטן, לפעמים זה אנשים מתבלבלים ולא סגורים על זה. וכרגע אנחנו נוכל להזריק את המודול הזה יחד עם שאר המודולים. עם ה-core modules, עם ה-third party modules ועם המודולים שלנו. פה בדוגמה הזאת, sidebar, article, home, blog, את כל המודולים שלנו אנחנו מזריקים, נוכל להזריק אותם ככה גם לאפליקציות אחרות. זה מאוד נוח, זה מאוד ריוזבילי. ולסיכום, זה בצורה דרמטית, הרבה יותר קל למצוא את מה שאתם מחפשים בצורה הזאת. המודולים הם ריוזבילים כמו שאמרנו, כמה מפתחים יכולים לעבוד ביחד על אותו פרויקט. קל יותר להסיר קומפוננטס ברגע שזה בצורה כזאת, והאפליקציה יכולה באופן כללי לגדול בקלות יותר, בצורה קלה יותר. יש כאן חומר לקריאה, יש פה דברים מאוד מעניינים בנושא, יש best practices של גוגל חדשים, הם מראים גם איך את ה-seeds הם היו מעבירים מ-feature by type ל-feature by, ל-folder by feature במקום folder by type. ויש פה כמה מאמרים מאוד מעניינים. שאלות? כן. מה לגבי דירקטיבס? דירקטיבס גם, באותה שיטה. למשל, יש דירקטיבס של data entity. אבל אני רוצה להשתמש בזה בכמה פיצ'רים, אז איפה אתם ממקם את זה בכל... אז יש תיקיית קומפוננטס שאנחנו יוצרים, ששם אנחנו שמים בעצם את הקומפוננטס שלנו, שהם ריוזבילים, והם משתמשים בכמה מקומות, זה בדיוק העניין. ואז אפשר להשתמש באותו קומפוננט עם השם של... עושים הזרקה לאותו מודול בהתחלה, והדירקטיב זמין לנו בכל מקום. פשוט יש לנו תיקיית של הדירקטיב, ואז את יכולה את אותו דירקטיב להעביר לפרויקט אחר כחבילה איכשהו. זה הדבר הנוח בשיטה הזאת. כן? טוב, אז קודם כל, טוב ששאלת, אין פה חוקים. הכל פה זה בגדר המלצות, לפי איך שמסתדר לכם בפרויקט ואיך שמסתדר לכל אחד, זה מאוד מאוד תלוי בפרויקט ובמה שאתה עושה. אצלנו אנחנו פשוט פירקנו את זה ממש למודולים של כל דירקטיב. יש לו קומפוננט משלו, אם הוא ריוזבילי ואם אפשר להגדיר אותו
בצורה שיש לו גם את הטסטים שלו וגם את הסרוויסים שלו אם צריך, הכל בצורה של פשוט קומפוננט. זה מאוד תלוי בפרויקט, קשה לנו את השאלה כזאת בצורה כזאת. בסדר? טוב, טיפ שני, each controller should mind his own business. אז קצת הקדמה. כשאנגולר יצא היה הרבה באז והרבה התלהבות סביב העניין של היררכיית קונטרולרים וסקופ אינהריטנס, פרוטוטייפ אינהריטנס. זה גם מאוד נוח ומאוד קל, מאוד קל לשים פרופרטי על הסקופ במקום אחד, והוא זמין לך מיד בכל מקום במערכת כמעט. היה הרבה באז והרבה התלהבות סביב הדבר הזה. מהר מאוד כשפרויקטים התחילו לגדול, גילו שיש עם זה הרבה בעיות. Scope Inheritance זה בעצם יוצר לנו אובייקט שהוא סוג של אובייקט גלובלי במערכת שלנו. זה אובייקט גלובלי שעובר בין הקונטרולרים. לא צריך לספר לכם כמה רע זה אובייקטים גלובליים. החסרונות זה שקשה לעקוב מאיפה המידע שאתה עכשיו משתמש בו, מאיפה הוא מגיע. אתה לא יודע בדיוק מי שם אותו, מי הזין אותו, באיזה מקום, איזה אבא בפרויקט בהיררכיה. ואותו דבר מהצד השני, כשאתה שם ערך, אתה לא יודע מי משתמש בו. יכול להיות שמשתמשים בו במקומות שלא התכוונת לשנות את אותו דבר, לא התכוונת לשנות ערך שמישהו משתמש בו, בעצם הרסת לו. קשה יותר לבצע ריפקטורינג. ברגע שהסקופ הוא מאוד מורכב ויש עליו הרבה רמות, קשה לבצע ריפקטורינג, כי אתה צריך להתחיל לחפש בכל הפרויקט איפה מה שינית ותחיל לשנות בכל מקום. יש את הדוט רול, שזה בעצם הרבה מפתחי אנגולר מתחילים, נתקלים בבעיה הזאת. זו בעיה שקשורה גם לאנגולר, אבל גם בעצם לנושא של ירושת סקופ, ירושת פרוטוטייפ, סליחה. אני אראה דוגמה עוד כמה סליידים. והקונטרולרים הם בעצם קאפלד בצורה הזאת. יש שני פתרונות בגדול. הפתרון הראשון זה להשתמש בקונטרולר אז. החל מאנגולר 1.2 יצא קונטרולר אז. זה בעצם יוצר מעין isolated context לקונטרולר. זה מזכיר isolated scope. אבל הוא מבודד בעצם בצורה הזאת את התוכן שלכם, של אותו קונטרולר, משאר המערכת, ויוצר יחידה מבודדת. מיד נצלול לתוך זה. פתרון שני זה components pattern, זה רעיון די חדשני, שבעצם מכין אותנו גם לאנגולר 2 ול-Web Components. אני לא ארחיב יותר מדי, אני אתן URL לפתרון הזה בהמשך, לבלוג פוסט מאוד מאוד מעניין ומאוד חדשני בנושא הזה. אז נתחיל בסינטקס. הסינטקס של קונטרולר אז הוא מאוד פשוט. אנחנו מוסיפים להגדרה של קונטרולר אז ואת השם שאנחנו רוצים. כמו שאני מקווה שכולכם יודעים, קונטרולר זה בעצם JavaScript Constructor רגיל. זה בגלל זה גם בדרך כלל ה-Naming Convention זה לקרוא לו עם Capital Letter, כמו פה, Main Controller. ושימו לב, אין כאן סקופ. אנחנו מצמידים את הערכים ל-Dis. אנחנו מצמידים לדיס את טייטל ולדיס את סנד מסאג', את הפונקציות, את הפרופרטיז. אין לנו כאן סקופ בכלל. ואפילו יותר טוב, אנחנו נרצה לשמור, בדרך כלל שומרים בג'אווסקריפט, כמו שאתם מכירים, את דיס, שומרים רפרנס לדיס, כדי לשמור על הערך שלו בתוך פונקציות. הנאמינג קונבנשן כאן, המוצע, זה לא חובה, זה VM מלשון View Model. אתם יכולים לקרוא לזה איך שבא לכם, זה להחלטתכם. אני אראה כאן עכשיו קודם כל דוגמה לאיך זה עובד, ואחר כך גם משהו קצת יותר מתקדם, איך זה עובד, איך בעצם בנוי קונטרולר אז מאחורי הקלעים. אז אני מקווה שרואים, אני אגדיל את זה קצת. רואים מאחורה? טוב, זו דוגמה פשוטה של קונטרולר אז. מוגדר לנו כאן מיי קונטרולר, ובעצם אנחנו מצמידים למיי קונטרולר ערך שהוא טייטל, בדיוק מה שראינו קודם, VM, Hello You, ואנחנו רואים שזה עובד. סתם דוגמה בנאלית לראות איך זה עובד. הדוגמה הבאה קצת יותר מורכבת. גדול מדי. כאן יש לי parent controller ו-child controller. בparent controller אני אשים data. I am a parent controller.
ובבן, מה שאני אעשה, אני קודם כל, אני אעשה קונסול ל-vm.data, ושימו לב, זה נותן לי undefined. undefined כי הוא בעצם מבודד, הוא לא מכיר את הדאטה של האבא. זה בדיוק מה שרצינו להשיג. בעצם קונטקסט שהוא מבודד, כמו isolated scope, לא מכיר את מה שקורה מעליו, ומונע בעצם את הבעיות שראינו בירושת סקופ. עכשיו, הדבר הזה הוא לא קסם, אנגולר מאחורי הקלעים, אני אראה לכם איך זה עובד, זה לוקח קצת זמן להקל את זה, אז לא להיבהל. בעצם אנגולר, אופה, סליחה, אנגולר מאחורי הקלעים מצמיד לפרופרטי על הסקופ את השם של הקונטרולר שרצינו. כאן במקרה הזה זה My Controller. שווה דיס. הוא בעצם מצמיד את הקונטקסט של אותו קונטרולר לפרופרטי על הסקופ. וכרגע אם אני אוריד את ה-My Controller, אני טעיתי בשם, סליחה, זה לא My Controller, זה Child, זה היה פעם My Controller. ועכשיו אם אני אוריד את ה-My Controller, את ה-Child, אני אראה שזה עדיין עובד, אני מקבל פה את Hello U, כולם רואים, ועדיין undefined. עדיין undefined. זאת אומרת, מימשתי בעצמי את מה שאנגולר מאחורי הקלעים עשה כדי לממש את controller as. הוא פשוט יצר אובייקט שיושב על הסקופ, והקונטקסט שאנחנו משתמשים בו, הדיס, יושב בתוך האובייקט הזה. ורק כדי להוכיח, אני אוסיף לכאן גם את דיס, את סקופ, בגלל שיש לי עכשיו את סקופ, סקופ נקודה דאטה, ושימו לב שסקופ נקודה דאטה כן מכיר את האבא, את I'm a parent. אבל vm.data לא מכיר את הפארם. זהו, שאלות לגבי זה? כן? איך אתה עושה רוץ' בזה? אתה צריך לעשות רוץ' על ה-child? אתה עדיין יכול להשתמש בסקופ בצורה שהשתמשת בה עד היום. זה לא מפריע לך. אתה יכול לעשות רוץ' על ה-child, כן. על ה-child או על ה-properties, על ה-child. כן, אתה יכול לעשות רוץ' באותה צורה. טוב, נמשיך הלאה. הדוגמה הבאה, דיברנו על הדוט רול. דוט רול זאת בעיה שצצה בעיקרון בגלל סקופ אינהריטנס, סקופ פרוטוטייפ אינהריטנס. ברגע שהבן שיורש משתמש בערך שהוא סקלר שקיים באבא, הוא בעצם, יש תופעה שנקראת שדווינג, זה בכלל קשור לג'אווסקריפט, זה לא קשור לאנגולר ספציפית. ולכן אם מישהו עובד כמו כאן עם ערך שהוא סקלרי על הסקופ ישירות, במקרה הזה פו, ברגע שהבן ידרוס את הערך הזה, אז הוא יבצע שדווינג לערך שנמצא על האבא. שימו לב למקרה כאן. ברגע שאני אתקן את האבא, הבן גם מתעדכן. ברגע שאני אתקן את הבן, האבא לא מתעדכן, כי הוא לא אמור, האבא לא מכיר אותו. אבל כרגע ביצעתי שדווינג, הרסתי את הקשר ביניהם, וכרגע כשאני אתקן את האבא, זה כבר לא יעדכן יותר את הבן. יש פה חוסר עקביות, וזאת בעיה שהרבה מפתחים מתחילים באנגולר נתקלים בה. הפתרון הקלאסי לזה זה ליצור אובייקט ולא להשתמש בסקלה ישירות על סקופ, אבל אנחנו מקבלים out of the box על ידי, שימוש בקונטרולר as, את ה-as, את האינסטנס של, של הסקופ, ובעצם כאן, ברגע שאני קורא לזה עם parent נקודה פו, בדיוק כמו שהייתי עושה אם הייתי שם אובייקט, כרגע הקשר הזה נשמר וזה כבר לא נהרס לי. בסדר? שאלות לגבי זה? אוקיי. טוב, אז נסכם עוד כמה יתרונות שעל הדרך אנחנו מקבלים מהרעיון של controller as. זו תחנה קודם כל לאנגולר 2, כמו שאתם, אני מקווה שיודעים, באנגולר 2 אין יותר סקופ, הרגו את סקופ. אז זו תחנה די טובה לאנגולר 2. ברגע שאין סקופ, אז גם נמנעים מפיתוי להשתמש בסקופ, כשיש אותו כבר בתוך הפונקציה, אז הרבה מאוד, זה קל פשוט להתחיל להשתמש בו. והסינטקס דומה לסינטקס שהוא ונילה JavaScript Constructor, שזה נחמד, אני אוהב את זה. יש פה, אוקיי, כן. עכשיו, איך אתה עושה דברים, לקבל דברים מהאבא, כן, אז קודם כל אני אראה, יש לי עוד כמה סליידים, יש לי בדיוק איך מדברים בין קונטרולרים, בשיטה יותר טובה, קצת סבלנות ואני אראה. לפתרון השני, components pattern, אני לא ארחיב עליו, אבל בעצם הרעיון אומר להימנע מקונטרולרים לחלוטין ולעבור לדירקטיבים.
יש פה בלוג, בלוג פוסט מאוד מעניין של בן אדם מאוד מאוד מוכשר, הוא כתב גם ספר, Build Your Own Angular, גם מאוד מומלץ. והוא אומר שהוא הפסיק לגמרי להשתמש בקונטרולרים, הוא עבר לדירקטיבים וזה שיפר לו בצורה עצומה את, את הפרויקטים שלו. מומלץ לקרוא, זה בלוג, מאוד, בלוג פוסט מאוד מעניין. יש כאן עוד חומר מאוד מעניין, זה נושא בכלל שיש סביבו הרבה מאוד בז היום, יש המון חומר על זה, מי שמעניין אותו יכול להיכנס ולקרוא, וזהו. טיפ הבא, Use Angular Services as your model. בעצם כאן אנחנו נרצה קצת לחדד את ה-MVC, את הרעיון של ה-MVC. באנגולר הרבה פעמים איבדנו את, בעצם את הרעיון של מה, המודל של מה המודל שלנו. הרבה פעמים פשוט יש סרוויס מאוד גדול שמביא את כל הדאטה. אין איזה מודול כמו בשפות אחרות, מודל, סליחה, מודל כמו בשפות אחרות. וקל מאוד, אנחנו שמנו לב שקל מאוד גם למפתחים מאוד מנוסיים, ליפול בפח של לעשות abuse לקונטרולרים, להתחיל להעמיס business logic ו-state בתוך הקונטרולר, ומתחילים להגיע למצב שהקונטרולרים מאוד מאוד גדולים, מאוד מנופחים, וקודם כל למה זה רק קונטרולרים מנופחים ולשים business logic ו-update בתוך הקונטרולרים, אז קודם כל קונטרולרים נוצרים ונהרסים הרבה מאוד, הם לא כמו סרוויסים שהם סינגלטונים, הם לא reusable, הם coupled ל-view, ואז קשה לעשות reuse כמו שעושים לסרוויס, והם לא נועדו להיות injected. אפשר לעשות להם injection, אבל הם לא נועדו לכך. אז אנחנו נראה דוגמה, זו דוגמה שרואים הרבה פעמים בטוטוריאלים, היא לא שונה מדוגמאות שרואים הרבה מאוד בטוטוריאלים ובדמויים. שימו לב שיש כאן business logic בתוך remove from order, זה controller, כן, שנקרא order controller. יש כאן business logic של remove from order וtotal price. כל הביזנס זה אומנם דוגמה בנאלית, אבל היא מראה לנו איך כל הביזנס לוג'יק יושב ישירות בתוך הקונטרולר. כמובן שלא לדבר על פניות לדאטאבייס או לסרוויסים. מה שאנחנו נרצה לעשות זה להעביר את כל הביזנס לוג'יק הזה, לעשות לו דליגט לסרוויסים, ובדוגמה כאן אנחנו פשוט מעבירים למודל שנקרא אורדר, זה מאוד ברור מה המודל שלי כאן, סרוויס שנקרא אורדר, וכל הפונקציונליות יושבת בסרוויס הזה, remove, total, add, הכל יושב בתוך הסרוויס הזה, וכרגע הרבה יותר קל, הקונטרולר נקי, כל מה שהוא עושה זה מה שהוא צריך לעשות במקור, לדבר עם המודל. יש לו פה קריאה לפונקציה של add, קריאה לפונקציה של remove, הכל נהיה יותר מסודר, יותר ברור, ברגע שהתחלנו להשתמש במתודולוגיה כזאת, זה מאוד מאוד סידר לנו את הפרויקט, הרבה יותר ברור מי נגד מי, והקונטרולרים נהיו רזים ופשוטים יותר. יש פה חומר גם על הדבר הזה, יש פה שני בלוג פוסטים מאוד מאוד מעניינים. מי שרוצה יכול להיכנס ולקרוא, מאוד מעניין. שאלות בנושא הזה? הדאטה נקרא מהסרוויס, זאת אומרת, הסרוויס, התפקיד שלו להביא את הדאטה, זאת אומרת, לקרוא את הדאטה ולזה, אז זה בעצם גט, אם יש לך גט עכשיו, יהיה לך פה גט, והוא יביא את הדאטה. יהיה אורדר נקודה גט, והוא יביא את הדאטה. תלוי מה המימוש שלך, אם המימוש הוא ללכת ולהתקן את הדאטאבייס או וואטאבר, אז הפרסיסטנס, כן, אבל הפרסיסטנס של אם את רוצה לעשות בעצם פרסיסטנס, סטייט, כל הדברים האלה כדאי מאוד שישבו בתוך הסרוויס כי הוא סינגלטון ובקונטרולר הוא נהרס, כשהוויו יורד הוא נהרס והוא לא נשמר. יש, בדמו יש דוגמה לדבר הזה ואפשר אחר כך לראות. טוב, לטיפ הבא, avoid globals. לא צריך להגיד לכם למה צריך להימנע מגלובלים. מי יודע, מי רואה כמה גלובלים יש לנו כאן? יש לנו כאן שלושה גלובליים, יש פה את App, את Home Controller ואת Angular. הרבה פעמים לא שמים לב פשוט ומשתמשים בסינטקס הזה ולא שמים לב כמה גלובליים אנחנו מכניסים למערכת שלנו. לרשום את זה. סליחה? אני אומר שיש, כאילו, בנוסף לזה עוד יותר. מה, כמה? את ה-RootScope גם יושב בחוץ. RootScope גם הוא משהו אחר, אוקיי. הפתרון הוא מאוד פשוט, להשתמש אפשר לקרוא לזה איפי, יש לזה כל מיני שמות, immediate invoked function expression, זה מאוד מאוד פשוט, פשוט עוטפים את זה ב-self-invoked function, וכרגע הגלובלי היחידי שיש לנו פה Angular, כמו שרצינו, זה מאוד מאוד קל, מאוד מאוד פשוט, ולהשתמש בזה.
שאלות לגבי זה? כן. טוב, זו שאלה לא כל כך בסקופ של ה... בואו נדבר על זה אחר כך, בסדר? זה לא... טוב. טיפ חמישי, use one-time data binding when possible. בעצם באנגולר 1.3 יצא one-time data binding. אחת הבעיות של אנגולר זה ברגע שמתחילים להיות הרבה וואצ'ים על הדף, הדף מתחיל להיות כבד, מתחיל להיות לגי, זאת אחת הבעיות של אנגולר. באנגולר 1.3 יצא פיצ'ר שנקרא one-time binding, וגם לפני אנגולר 1.3 אפשר להשתמש בדירקטיב שנקרא bind once, אני אראה אותו פה, שפשוט מונע את הבעיה הזאת. מה הוא עושה? הוא בעצם מפסיק לבצע רקלקולציה אחרי שהאקספרשנים הם stable, שזה קורה אחרי הדייג'סט הראשון. הסינטקס הוא מאוד קל, פעמיים נקודותיים וזהו. אני אראה עכשיו דמו, איך אנחנו בעצם מורידים את הוואצ'ים גם לאנגולר 1.3 וגם לאנגולר 1.2. אז באנגולר 1.2, רואים? טוב, אז כאן יש לנו דוגמה עם רפיטר, שיש בו שלושה אייטמים, וכל אחד מהאייטמים בנוי משני וואצ'ים, אפשר לראות את זה כאן. ויש לנו עוד איזשהו אינפוט עם קונטרולר. מישהו יכול לזרוק, לנחש כמה וואצ'ים יש פה בדף הזה? Too much. יש פה 9, יש לי פה עכשיו איזשהו... הרפיט מוסיף גם. כן, הרפיט מוסיף גם, נכון מאוד. יש לי פה עכשיו, אמרתי זה, יש לי פה ביטוי שסופר וואצ'ים על הדף. יש לי פה 9 וואצ'ים. פונקציה, סליחה, לא ביטוי. יש לי פונקציה שסופרת וואצ'ים, יש פה 9 וואצ'ים על הדף הזה. 6 מאלה. אחד מזה, ועוד שניים גם מה-NG מודל, ול-NG מודל אנגולר אוטומטית מוסיף וואץ' ול-NG ריפיט הוא מוסיף וואץ' אוטומטי. עכשיו, מאוד מאוד פשוט, אני אוסיף את הנקודתיים. ננקה פה את העניינים, נריץ את זה שוב, ועכשיו יש לנו שני וואץ'ים על הדף. פשוט בצורה מאוד מאוד קלה. זה לא תמיד נכון, לפעמים אנחנו כן רוצים את ה-2-way data binding, אבל הרבה פעמים פשוט לא צריך אותו, והוא סתם מעמיס על הדף. מאוד בקלות אפשר להשיג את זה. הדוגמה השנייה היא לאנגולר 1.2. הסינטקס כאן קצת שונה, אנחנו פשוט משתמשים ב-dependency, ב-directive שנמצא ב-GitHub, שנקרא bind once, ופשוט כרגע לטקסט אנחנו נשתמש ב-bio-text, יש להם עוד הרבה מאוד directives, גם לרפיט, גם להרבה מאוד דברים, זה די בקלות, אפשר פשוט להוריד את המספר של הוואצ'ים על הדף. כאן אותה דוגמה עם שני וואצ'ים. על ידי שימוש באנגולר 1.2, על ידי שימוש ב-bind once. זהו, שאלות לגבי זה? אין. טוב, טיפ הבא. Automate minification annotation using ng annotate. אז קודם כל, מי שלא משתמש בגרנט או בגלפ, זה הזמן להתחיל, מאוד מאוד מומלץ. מי מכם יצא להשתמש בסוגריים המרובעים, המעצבנים האלה, כשמזריקים דאטה לסרוויסים, לכל דבר, אני מניח שכולם, אתם גם יודעים למה זה, בגלל שהמיניפיקציה משנה לנו את השם, ואז אחר כך פשוט זה יתחרבש ולא לא יזהה אותו. אז מה אם הייתי אומר לכם שלא צריך יותר להשתמש בזה? אם תשתמשו ב-NG Annotate, NG Annotate יעשה בשבילכם את העבודה. בעצם, הטסק הזה, בצורה אוטומטית, זו דוגמה לסוגריים המרובעים, וזה מה שאנחנו נשתמש. אנחנו נשתמש בשיטה הרגילה, הישנה בעצם, בלי להשתמש יותר בסוגריים מרובעים. ומה שיקרה, גרנט, הטסק הזה שגרנט יזריק לנו, סליחה, בצורה אוטומטית, על ידי אינג'קט, או לפעמים גם על ידי סוגריים מרובעים בשיטה הישנה, את הסרוויסים החסרים. בנוסף, הוא גם עושה את זה בצורה חכמה. אם כבר יש אינג'קט, הוא לא יוסיף עוד אינג'קט. הוא יודע לבדוק שיש או אין אינג'קט במקום. זה מאוד מאוד פשוט להוסיף את זה ולחסוך את העבודה המעצבנת הזאת. לפעמים יש הרבה תלויות וזה מתחיל להיות מאוד ארוך ומאוד מעצבן, ואתה טועה בסדר וזה מייגע.
יש מקרים יותר מורכבים שהאנוטייט לא יודע לעשות אוטומטית, אז בעצם אימפליסיטי אפשר להוסיף לו את ng inject, את הקומנט הזה. כאן במקרה הזה לדוגמה השתמשתי בפרוטוטייפ, ובפרוטוטייפ הוא לא יודע לעשות את זה. זאת אומרת, לקחתי קונטרולר שיודע להשתמש בקונטרולר רז, והשתמשתי בפרוטוטייפ, הוא לא ידע להשתמש בזה, אז פשוט הוספתי לו ng inject כזה קומנט למעלה, ראינו את זה גם בטסטים בהרצאה הקודמת, ובעצם זה מה שיוסיף לי למטה, את הפרוטוטייפ, method A, inject, ויוסיף לי את הסרוויסים לבד. בדמו תוכלו לראות את זה לייב גם. שאלות לגבי זה? כן. אני רוצה שיש לי פה פונקציה שאני רוצה להזריק אליה סרוויס A וסרוויס B. וככה הוא עושה לזה, הוא פשוט עושה את ה-inject. טיפ שביעי, pre-cache HTML templates using HTML to JS. זה עוד grant או gulp task runner. מה שהוא עושה, הרבה פעמים בפרויקטים עם הרבה directives והרבה partial HTMLs, יש הרבה קריאות שרת או קריאות, תלוי איפה שווים ה-HTML שלכם, קריאות ל-CDN, הרבה קריאות network נוספות. מה שזה עושה, מה שהטאסק הזה עושה, הוא בעצם עושה pre-compile, הוא מבצע pre-compile לכל הקובץ HTML שלכם לתוך JavaScript. הוא יוצר לנו מודול, Angular מודול רגיל, שאפשר להזריק אותו לתוך הפרויקט כ-dependency, וזה אפשר להוסיף את זה ככה כ-concatenate ל-JavaScript הראשי שלכם, את כל ה-HTML. כל ה-HTML מקומפל pre-cached לתוך ה-JavaScript שלכם, ואין צורך יותר לעשות עוד קריאות. עכשיו, זה לא תמיד מתאים, זה תלוי בפרויקט, זה תלוי במצב, אבל זה יכול להיות מאוד מאוד מתאים, יש הרבה קבצים קטנים והרבה קריאות קטנות, אז זה יכול להיות מתאים הדבר הזה. כאן אנחנו רואים בעצם שהוא יצר מודול, compile templates, כל זה נעשה אוטומטית על ידי הגרנט הזה, ואת כל הסקריפט שלי, במקרה הזה, סליחה, את כל הטמפלט שלי, ה-HTML, הוא הכניס לתוך קובץ JavaScript. מה שאני עושה, אני מזריק אותו עכשיו כ-dependency לפרויקט שלי, כך אנחנו רואים, compile template, מזריק אותו כמו כל dependency לפרויקט, לאפ, ואחר כך השימוש שלי, אני מקמפל אותו בעלייה של האפליקציה, אנחנו נראה את זה בדמו, אני מקמפל אותו, את כל הטמפלטים בעצם, פעם אחת, ואחר כך אני קורא לזה בצורה רגילה, mydirectivetemplate.html, כמו שהייתי קורא לזה תמיד, אבל הוא כבר טעון לי בקובץ הראשוני שנטען לי מראש, gzipped ומיניפייד, ואין יותר קריאות, יש קריאה אחת וזהו. עוד פעם, זה מאוד תלוי בפרויקט, אבל זה יכול להיות פתרון מאוד מאוד נוח, נראה את זה בדמו גם. כן? הקומפייל הזה בעצם מה שהוא עושה, הוא לוקח את המודול, אני לא אמרתי, אבל הוא מכניס את זה לטמפלט קאש גם. אז אני מושך את זה מהטמפלט קאש ופשוט מקמפל את זה. ככה בעצם אני מקמפל את כל הטמפלטים בעלייה של הפרויקט, ואז הם זמינים לי. אם לא תעשה את זה, הם לא יהיו זמינים לך. עכשיו הם יהיו זמינים לך על ידי קריאה ל-URL רגילה, כמו שהיית עושה תמיד. ובעצם בקריאת HTTP אחת. לפעמים אנחנו רוצים לחסוך קריאות HTTP בגלל פרפורמנס, בגלל כל מיני סיבות, זה מאוד מאוד נוח. יש פה עוד חומר לקריאה, טוטוריאל קטן שמראה בדיוק איך משתמשים בזה ולמה זה טוב. אז זהו. טיפ הבא, Use Routes Resolve. פיצ'ר מאוד מאוד שימושי, שלא כולם מכירים. ברגע שאנחנו מבצעים ראוטינג באנגולר, אנחנו לפעמים מחכים שיטען הדף, שהוא ילך לדאטאבייס ויביא מידע וכו'. בזמן הזה שאנחנו מחכים, אם לא היה לנו את Routes Resolve, היינו צריכים בעצם לבצע הקים, לחכות, לעשות כל מיני פעולות. הדבר הזה אומר, בגלל שאנחנו עושים לו Resolve, כל הפונקציות האלה חייבות להיות Resolved לפני שהראוט עובר. הראוט פשוט מחכה ולא עובר עד שהפונקציות האלה יהיו Resolved. במקרה הזה נתתי דוגמה לפונקציה שנקראת GetName. היא הולכת ומביאה מידע. את מ-name service, את get-name, סתם דוגמה, ומחזירה promise. ברגע שהפרומיס הזה הוא resolved, רק אז הראוט יבוצע. ועוד דבר נחמד, ה-name הזה, זה בעצם השם של המידע שחזר מכאן, שחוזר, אני אראה עוד מעט בדוגמה, זה נשמע קצת מסובך, אבל המידע שחזר מכאן ייכנס באופן אוטומטי, יוזרק באופן אוטומטי לקונטרולר שלי, לקונטרולר profile controller. זאת אומרת, כרגע בפרופייל קונטרולר אני יכול לרשום name או איזה שם שנתתי כאן, ואוטומטית הוא יוזרק על ידי המידע שהגיע מכאן, במידע שהגיע מכאן.
יש דוגמה לזה בדמו, אבל זה פיצ'ר מאוד נחמד וחוסך הרבה כאב ראש. שאלות לגבי זה? טיפ הבא, קאש סרוויס קולס. גם כאן, זה מתודולוגיה מאוד נחמדה. לפעמים כשקוראים לסרוויס כמה פעמים, אנחנו לא רוצים שוב ושוב ללכת לדאטאבייס או לשרת או whatever, אלא זה תמיד יחזיר לאותו מידע. זה בתלות בפרויקט. הרבה פעמים אנשים פשוט מה שהם עושים, שומרים את המידע ועושים קאש למידע שחזר. יותר נכון פשוט לשמור את הפרומיס שחזר. ברגע שאנחנו שומרים את הפרומיס שחזר ומחזירים אותו מיד, כאן אנחנו רואים, אנחנו בודקים אם הפרומיס קיים. אם לא, אנחנו באמת עושים את הקריאה. אחרת אנחנו פשוט מחזירים אותו. ואז מה שקורה, אם יש שתי קריאות מקבילות, הקריאה הראשונה הולכת לשרת, השנייה רק מחזירה את הפרומיס. ברגע שהפרומיס הזה יחזור, יהיה רזולב, אוטומטית הוא יחזור לשתי הקריאות. הרזולב יהיה אוטומטי לשתי הקריאות. כך אפשר לבצע בצורה מאוד נחמדה, קשינג לקריאות לשרת. שאלות לגבי זה? רגע, אחד, אחד, רגע, רגע. כן? הוא מחזיר פרומיס, הוא מחזיר פרומיס, הגט הזה, מחזיר פרומיס, דאטה פרומיס. אותו, את הפרומיס. כן. סליחה? הקש אבל שומר את הדאטה עצמו, יש, תוך הרבה ששמתי, יש דווקא שאלה מעניינת הזה בסטאק אוברפלו. הקש, לפי מה שאני יודע, הוא מחזיר את המידע עצמו ושומר אותו בקש ולא את הפרומיס. אם אתה שומר את הפרומיס, אתה מונע קריאות נוספות. אם יש שתי קריאות במקביל ואחת הלכה והשנייה עוד לא... אחת יצאה עכשיו לשרת ועוד לא חזרה, ומיד מגיעה עוד קריאה. אם אתה משתמש בקש, הקש עדיין ריק, עוד לא חזרה הקריאה. ואתה תעשה עוד קריאת שרת, תהיו לך כבר שתי קריאות שרת. פה הוא שומר את הפרומיס עצמו, זה דרך די אלגנטית, זה פאטרן שהוא לאו דווקא לאנגולר דרך אגב. כן. זה מאוד תלוי במוצר שלך. יש מוצרים שאם תעשה שתי קריאות תקבל את אותו דאטה, כי הדאטה לא משתנה כרגע. אם זה כן משתנה ואתה עוד צריך לעשות, אז יש שתי שיטות, או לעשות ריסט לקש או לא לעשות קש, תלוי ב... טוב. טיפ הבא, עשירי, decouple your controllers ו-directives. זה מתקשר למה שאתה אמרת. כן, סליחה. כן. אז זה בדיוק כמו שאמרתי, אם אתה קורא בשני מקומות במקביל, הקריאה הראשונה תלך לשרת, והקריאה השנייה תחזיר את הפרומיס, כי כבר יש פרומיס. אבל אם זה במקביל או... אין במקביל, JavaScript זה single threaded, אין מקביל. זה לא... זה אחד אחרי השני. הראשונה תלך לשרת, השנייה תקבל כבר את דאטה פרומיס, ותהיה רק קריאה אחת לשרת. בסדר? עונה. טוב, decouple your controllers ו-directives. זה במתקשר לשאלה שלך ומתקשר לסקופ, להיררכיה של הסקופ. השיטות היותר נכונות להעביר מידע וסטייט ובכלל כל דבר בין קונטרולרים ובין דירקטיבס, זו על ידי dependency injection של סרוויסים, שהם הסינגלטונים והם משתפים את המידע ואת הסטייט, או במקרים אחרים על ידי PubSub, שבעצם ה-PubSub, אם יש לנו, אנחנו נראה את זה גם בדמו, אם יש לנו אובייקט אחד שרוצה לדבר עם הרבה אובייקטים אחרים והם רוצים להיות decoupled, אז הוא פשוט יורה איבנט של PubSub, ומי שרוצה מאזין לו, ויכול בצורה כזאת, בעצם אין תלות בין הקומפוננטס במערכת, ודאטה וסטייט צריכים להיות שיירד על ידי סרוויסס, זה מה שאמרנו גם קודם. ובונוס טיפ, prepare for Angular 2 in today's apps. אמנם Angular 2 יש עוד הרבה זמן עד שהוא יגיע, אבל אפשר כבר היום לעשות צעדים שיעזרו לנו, יקלו לנו על המעבר. אחד זה להשתמש ב-Component-Based Architecture, להשתמש יותר ב-Directive ולא ב-Controllerים, כמו שהבחור מהפוסט הקודם שנתתי רפרנס אמר. להפחית את השימוש בסקופ על ידי Controller-Raise ודברים כאלה. להיות מודולריים יותר, Angular 2 הולך לעבוד מאוד, בצורה מאוד מודולרית, עם מקמה 6.6 ו-Web Components. להשתמש ב-UI Router, UI Router הולך להיות built-in ב-Angular 2, זה יקל את המעבר. ו-Don't use Angular Element, JQLite הולך לעוף מ-Angular 2, עדיף להימנע. יש פה עוד חומר קריאה, מדברים על זה הרבה ברשת, על להתכונן ל-Angular 2, איך להתכונן ל-Angular 2, וזהו, דמו. יש זמן לדמו? יש זמן קצת להראות קוד? אוקיי. לפני הדמו, אנחנו מגייסים, למי ש... אחרת לא הייתי זוכר לחזור לשם.
אז מי שרוצה, יש באתר, אנחנו מגייסים, ולדמו. אז הדמו בעצם זה פרויקט קטן מאוד, שמדגים כל מיני עקרונות שדיברנו עליהם כאן. זה נמצא בגיטה בלינק שהיה באתר. הוא מראה קודם כל, אתם יכולים לראות כאן את השיטה של להשתמש by type ולא by feature. הפוך, by feature ולא by type, סליחה. יש לנו כאן שני components, timer ווידאו. שניהם דירקטיבים. שימו לב שכל הרכיבים נמצאים בפנים, ה-CSS שלו, זה מאוד פשוט, אין פה הרבה קוד, אבל זה מראה את הרעיון. דרך אגב, דבר שלא אמרתי, controller as יכול לעבוד גם בדירקטיבים וגם בראוטרים. ויש פה פיצ'ר שנקרא גם bind to controller, אני לא אכנס יותר מדי, אבל הוא מצמיד את הסקופ גם לקונטרולר של הדירקטיב. אפשר לקרוא על זה גם אם אתם רוצים. גם הטסט, יש פה טסט מאוד קטן ששמתי לוידאו, גם יושב כאן באותו מקום ומקומפל, רץ על ידי הקרמה. עוד דבר שרציתי להראות, route, resolve, יש לי כאן video data, שעד שהוידאו דאטה לא עובר, עד שהפונקציה הזאת שמביאה את הדאטה מהסרוויס שנקרא וידאו דאטה, שימו לב, וידאו דאטה זה המודל שלי. דיברנו על מודל, וידאו דאטה, וידאו סרוויס, סליחה, זה המודל שלי. עד שהוא לא מביא את המידע, הראוט לא יעבור אליו, וכשהוא מביא את המידע, וידאו דאטה, כמו שאמרתי קודם, אוטומטית ייכנס לקונטרולר. זאת אומרת, הוא אוטומטית מוזרק כאן לקונטרולר. זה פיצ'ר מאוד נחמד. זה יודע גם לבודד בעצם את הקונטרולר משאר הדברים, עוד קצת שכבה של דיקאפלינג. כמו שאתם רואים, קונטרולר הזה עובד פה יפה מאוד, אין פה סקופ, לא משתמש בסקופ בכלל. פאב-סאב, הטיימר והווידאו רוצים לדבר אחד עם השני. הווידאו זה בעצם מה שהוא עושה, הוא רץ, וכל שנייה יש לו ביינדינג לטיים אפדייט של הווידאו, זה HTML5 וידאו, רגיל, MP4. יש פה ביינדינג לטיים אפדייט, וכל שנייה הוא יורה איזשהו טיק. אני יורה אותו באמית, יורה טיק, ועכשיו כל מיני רכיבים במערכת יכולים להזין לזה. רכיב אחד זה איזשהו טיימר, שבעצם יושב ומאזין לאיבנט הזה, וכל פעם שהוא מתעדכן, הוא מעדכן את לא את הסקופ, את דיס או את VM במקרה הזה, ויש גם איזשהו סרוויס, שיורה קולבקים, הוא כל שנייה כזאת שהוא מקבל, הוא יורה לי קולבק. הוא נמצא בקור, כי זה סרוויס כללי, הוא לא סרוויס ששייך לשום דבר. והוא מאזין גם לדבר הזה, והוא סתם, הוא יורה קונסולוג עם מסאג'. כאן אנחנו גם רואים את הווידאו סרוויס שדיברנו עליו קודם, ורואים כאן את הפאטרן של דאטה פרומיס. אם יהיו פה שתי קריאות במקביל, או כמה קריאות במקביל, רק הראשונה תיקרא. אפשר לראות את זה, רץ. עוד דבר מאוד נחמד. בואו נראה. אנחנו יכולים לראות כאן גם את מה שקומפל, זה ה-HTML שלי של הדירקטיבים, שקומפל על ידי HTML to JS. זאת אומרת, יש לי פה קובץ JavaScript אחד. אין פה פרשיאל, זה HTMLים שאני צריך לעשות עוד קריאות. פעם אחת הוא עולה וגמרנו. יש פה עוד כל מיני גרנד טאסקים נחמדים שאפשר אחר כך, אתם יכולים לשחק ולראות. שימו לב שיש פה אוטומטית זה מיניפייד, ואוטומטית הם מקבלים גרסאות. אני משתמש פה בכל מיני גרנד טאסקס מאוד נחמדים, שאנחנו משתמשים בהם ביום-יום. רציתי לראות את האינג'קט. שימו לב שיש פה, רואים את זה? זה משהו שאוטומטית אני לא שמתי, התווסף על ידי NG Annotate. על ידי NG Annotate, ובואו נריץ ונראה שהוא רץ. זה ה... ככה זה הנאמין, ככה זה עובד. אתה רושם קונטרולר וקונטרולר אז. ככה זה, אתה לא יכול לרשום רק קונטרולר אז. זאת בעצם דוגמה של... עכשיו אני אריץ את הווידאו הזה, ובעצם הווידאו כל שנייה יראה טיק של טיימר, ויראה פה לקונסול, רואים את הקונסול? ואם אני הולך אחורה, קדימה, זה הכל ביינדד על ידי, loosely coupled בעצם, על ידי הפאב-סאב, מדבר אחד עם השני. או, חזק. זהו.
זה נמצא בגיטה בפרויקט הזה, אפשר לראות אותו. אפשר להישאר עד הסוף. זהו, אני מקווה שכיסיתי פה בדמו את הכל, אבל אפשר להיכנס ולראות, יש פה דברים נחמדים. זהו. עוד שאלות? שוב. זהו. עמדתי בזמן.